אבי מלמד הוא היה יועץ לענייני ערבים של ראש עיריית ירושלים, טדי קולק, וגם אהוד אולמרט כאשר הוא היה ראש עיריית ירושלים. והיום כאן רוצים לדבר על נושא שהוא מאוד רגיש, מאוד בעייתי, מורכב מאוד, ולא תמיד עולה לסדר היום, זה הנושא של ערבים בירושלים. אבי, שלום לך. שלום וברכה. אתה מכיר את הסוגיה הזאת, אתה עבדת עם הערבי ירושלים. קודם כל, כמה ערבים יש בירושלים, גרים בירושלים? היום יש בירושלים כ-220 אלף ערבים. הם בערך 33% מאוכלוסיית העיר. כמובן, מרבית האוכלוסייה בעיר היא יהודית. ויש היום כ-220 אלף ערבים שמוגדרים ברובם, מה שנקרא, ערבים ירושלמים או פלסטינים ירושלמים. עכשיו, תוכל טיפה להסביר לנו כאן, לצופי של אינפו לייב טיווי, מתי למעשה הגיעו ערבי ירושלים? האם הם היו לפני 67, האם הם הצטרפו אחרי מלחמת ששת הימים? כן, אנחנו צריכים קצת לחזור בזמן כדי להבין טיפה יותר. בין 48, 49 ל-67, כמובן, הגדה המערבית הייתה תחת השלטון הירדני, ובמסגרת הגדה המערבית היה מחוז גדול שנקרא מחוז ירושלים. בתוך המחוז הירדני של ירושלים הייתה העיר הירדנית של ירושלים, שנקראת בערבית אל-קודס, זה השם בערבית של ירושלים. בעיר הערבית של ירושלים, שכללה את העיר העתיקה, כולל הרובע היהודי שנכבש על ידי הירדנים במלחמה, וכמה מהשכונות הערביות שמקיפות את הרובע היהודי ואת העיר העתיקה, בעיר הירדנית של ירושלים גרו 68 אלף ערבים, שהיו אז כמובן לפני 67 אזרחים ירדנים. בוא נדבר על ג'בל אל-מוכבר. כפר, שכונה ערבי במזרח ירושלים. מהכפר הזה ומהשכונה הזאת, אתה גם תגיד לנו, יצא אדם על הבודאים שרצח בדם קר עם רובי סער, 8 תלמידי ישיבה ופצע עוד כמה. הייתה לו תעודת זהות כחולה, דהיינו, הייתה לו תעודת זהות ישראלית. אבל האם תושבי אזור, שכונה, כפר, ג'מאל אל-מוכבר במזרח ירושלים, הם באמת ערבי ישראלים או הם פלסטינאים בשלטון ישראלי? כן, אנחנו מדברים בעצם על שתי קבוצות שונות. יש קבוצה אחת שנקראת ערביי ישראל, בערך 1,200,000 איש. ערביי ישראל הם מחזיקי תעודות זהות ישראליות והם אזרחים ישראלים לכל דבר ולכל עניין. כולל דרכון, כולל זכות הצבעה לכנסת וכדומה. ערביי ירושלים, מרביתם, 95% מערביי ירושלים, אינם אזרחי מדינת ישראל. הם מחזיקים בסטטוס מיוחד שמדינת ישראל העניקה להם, שנקרא תושב קבע של מדינת ישראל. יש לדעתך גם הקצנה בדעותם, יותר אסלאם קיצוני, יותר פונדמנטליזם, או המצב הוא די דומה למה שהיה לפני 40 שנה? ערבי ירושלים זה דבר מאוד מעניין, כי ערבי ירושלים במקביל, בו זמנית, סופגים גם את ההשפעות הישראליות, אבל כמובן שהם רואים את עצמם חלק מהעם הפלסטיני. כלומר, אנחנו יכולים למצוא חלחול או השפעה של דברים גם מהכיוון הזה וגם מהכיוון הזה. אין שום ספק שיש תשתית מאוד מוכחת. לאו דווקא תשתית טרור, אלא תשתית של הזדהות אידיאולוגית ופוליטית מאוד חזקה של החמאס באזור ירושלים, של הג'יהאד האיסלאמי. אגב, אחד התופעות המעניינות שאנחנו רואים בירושלים בזמן האחרון יחסית, זה הופעה מחדש או התעוררות של גוף שהיה קיים עוד בתקופה הירדני, מפלגה מאוד מעניינת, שפעלה עוד בתקופה הירדנית ובמשך תקופה ארוכה הייתה מאוד בפרופיל נמוך, זה מפלגה שנקראת מפלגת השחרור האיסלאמי. זו מפלגה שבאופן מפתיע, המצע הפוליטי שלה בעצם מבחינת ראיית העולם זהה לזה של אל-קאעידה. הם מדברים על הקמה של חליפות אסלאמית כלל עולמית. ההבדל המהותי בינה לבין אל-קאעידה או חמאס או ג'יהאד, זה שהם טוענים שהדרך להשיג את זה היא לא באלימות, אלא בתהליך של חינוך ושכנוע. אבל אני באמת מאוד מודה לך, ואני מקווה שהצופים הבינו שמדובר פה בסוגיה מורכבת מאוד, מרתקת גם כן, שבוודאי תשפיע על כל התהליכים ביטחוניים מדיניים באזור ובוודאי בירושלים. תודה רבה, אבי מלמד. תודה, תודה.